השיחת טלפון האחרונה הייתה ביום שני בערב, ערב יום השואה. זו הייתה שיחה מאוד קצרה, מאוד חטופה, שדרור אמר, שלום, תמסור לי עם השלום, אנחנו נמצאים במעטפת, וזה הדגש, במעטפת של ג'נין, אנחנו לא בפנים. היינו במתח, כי זו מלחמה, אבל לנו באותו זמן שני בנים במלחמה, אחד בג'נין ואחד בגזרת שכם. שומע חדשות כל הזמן, זה הרדיו על ידי עבד כל הזמן, אבל לא נכנס ללחץ שבעצם היו כבר אנשים מסביבי באופן טבעי. גם למחרת, כשכבר מ9:30 התרוצצו שמועות בכל הארץ, והבת שלי התקשרה, והבן התקשר, ולאה התקשרה. אבא, תצטרך לדאוג, אבא, תרים טלפונים, אבא, תתחיל לשאול, מה זה אתה כל כך רגוע, מה אתה כל כך שלב, וצריך לברר מה קרה, וזה. אמרה לה, רונית, עד שלא יבואו, או תירגעי, לא קרה כלום, זה לא קשור לנו, זה לא שייך לנו. וככל שעבר הזמן הייתי עוד פחות לחוץ, כי השעה כבר 12, 1, בטח למי שצריכה להודיע כבר הודיעו. אז גם אם היה משהו ולא אמרו שום דבר, מעבר לשמועות נוראיות שהתרוצצו, אז לא, איך אומרים, השתדלתי להיות, ואני לא אגיד שלא קרקרה הבטן, אבל קרקרה בשביל כל עם ישראל. כל ישראל מירושלים. שלום, השעה 1, הנה החדשות. בערך ברבע לשתיים, אולי טיפה לפני זה, מרמה לי טלפון המזכירה של המנכ"ל, אומרת לי, ישראל ביקש שתרד אליו דחוף. נכנסתי לפנים, הוא עמד, שני קצינים, אחד עמד, אחד ישב, והקצין שעמד אמר לי, הבן שלך דרור נהרג. אין כלום, כלום ממש. זה לא שאתה נעמד ואתה מתחיל לשאול. הם אפילו לא נתנו לי לשאול אם זה חובב או דרור או משהו. הבן שלך דרור נהרג, נקודה. לקח לי דקה, ושאלתי, מי במשפחה יודע? רונית כבר הייתה בשמיים, היא כבר הרגישה. טוב, יפעת הייתה פה גם, היא הייתה במצב מאוד קשה. דרור היה בשבילה הכל, זה היה בדיוק, הם היו נשואים 2 ומה שאני רוצה לספר, שאחרי שהיא קמה מהשבעה, נודע לה שהיא בהיריון. ודרור לא ידע.